באיגוד את... אני מובילה באיגוד יחד עם טניה ארדן וכרמית רפפורט את נושא הוותיקים, וזה היה אמור להיות המפגש האחרון שלנו השנה, אבל לאור הנסיבות והמצב הקשה שאנחנו נמצאים בו, והמטרה להביא לכם, באמת להנגיש לכם את החומרים, אז אנחנו צירפנו את כל החברים, זאת פעילות לכלל החברים, אז אנחנו למעשה לא מסיימים, אנחנו גם מתחילים, כי ניזום כמובן עוד פעילויות בהמשך. בעצם אני רוצה להגיד למי שמצטרף, שהוא גם לא חבר באיגוד, שאיגוד המוזיאונים בישראל הוא איגוד שהמטרה שלו לבנות קהילה מוזיאלית, מקצועית, חזקה, ואנחנו מנסים לעשות את זה בכל המקצועות המוזיאליים, ולכן יש פועלים כל הפורומים, יש לנו את הפורום הדיגיטלי, פורום האוספים, פורום הוותיקים, פורום נגישות, אני מקווה שכולם כבר מודעים לאפשרות להצטרף לפורומים האלה, שהם הולכים באמת וצוברים כוח, גם כוח פיזי וגם כוח מקצועי, ואנחנו מאוד גאים. אני רוצה להודות לאנריאטה, שבאמת ממש בימים האחרונים אנחנו רצינו שזה יהיה מפגש פיזי, אבל נערכה למפגש בזום יחד עם אמיר. אני רוצה להודות לנועה, שמובילה את הפעילות עם הצוות של המשרד, וכמובן לרז סמירה, יושבת ראש האיגוד הנמרצת, שכל הזמן מוחה קודח רעיונות יחד עם הוועד המנהל של האיגוד. אני מאחלת לעצמנו ימים טובים יותר, אנחנו נהיה איתכם בקשר ונמשיך להיפגש, כמובן בימים האלה בזום. אז אנריאטה, תודה רבה לך ורשות הדיבור שלך, בבקשה. רק לפני, סליחה, אני אבקש מכולם לפתוח את המצלמות, כדי שנראה את הנוכחות והנוכחים, כדי שיהיה יותר נעים, באמת שלאנריאטה יהיה יותר נעים, ושהיא לא תרגיש שהיא רק בסביבה דיגיטלית. אז בבקשה, מי שלא פתח עדיין, דיינה, פנינה, חווה אביטל, אתרה ברצון, גאולה גולדברג, נועה, ורד, רבקה, ורדה גרוס, כולם בבקשה לפתוח, לפחות להתחלה, שנראה את, את כל הנוכחות והנוכחים. טוב, בואו נתחיל, הם יצטרפו ואנחנו נתחיל. בסדר, גמור. המסגרת זמן שנתנו למפגש הזה הוא בערך עד שעה, ואחר כך יהיה מקום לשאלות כמובן. אז בוקר טוב לכולם, אתם שומעים אותי? כן? הכל בסדר? מצוין, כן, הכל בסדר. אז אני מבחינתי, למרות שביקשתם לפתוח את המצלמות, רואה רק בצד, 5 איש, וזה הקהל שלי, ואני בטוחה שאני מכירה הרבה מהקהל, הוותיקים. מאוד ציפיתי וחיכיתי לקבל אתכם במוזיאון ולהראות לכם את התערוכה הזאת, שהיא באמת מיזם מאוד גדול עבורנו. ככה ארגנתי את החומרים, ואני אנסה לתת לכם טעם כזה של התערוכה, שהיא באמת נפרסת על פני כל המוזיאון. אולי גם חלק מכם כן ביקר או כן ראה. אז כאמור, אני אריאטה אליעזר ברונר, אני עוצרת בחירה במוזיאון המון שנים, קודם עוצרת של ביתן הזכוכית, היום אומנויות, עדיין ביתן הזכוכית זה המשרד, עם כל הריות של וולטר מוזס שיסד את המוזיאון. ובעצם אני מניחה שרובכם מכירים את המוזיאון, שבראשיתו הפוקוס היה בארכיאולוגיה ובאתנוגרפיה, בפולקלור, אבל עם השנים הוא התפתח והפך להיות מוזיאון רב תחומי, שעוסק בהיבטים שונים של תרבות חומרית בעבר ובהווה. וגם האוספים של המוזיאון גם כן מתפתחים בהתאם. אמנם הם ידועים יותר או מוכרים יותר מזה שהם מתחקים אחר המלאכות השונות מאז
מקורותיהם במזרח הקדום ועד עד לתקופה המודרנית, אבל אנחנו ממשיכים ומעשירים גם את האוספים, והביטויים הבני זמננו אלה באו לידי ביטוי או קיבלו דגש מיוחד בסדרה של ביאנלות שהתמקדו במדיום אחד כל פעם שקשור עם עולם הקראפט, כך שבמשך 20 שנה משנת 2000 התחילו ביאנלות לקרמיקה, לזכוכית, לטקסטיל ולצורפות, וב-2020 נפתחה ביאנל הראשונה לאומנויות, לקראפט ולעיצוב, שבעצם היא ביקשה להציג את המרחב היצירה של הקראפטית, אם תרצו, והעיצובית, על כל גווניה ועל כל החומריות שלה, והדבר הוא פתח באמת מנעד מאוד גדול של ביטויים בתחום הזה, דברים שאולי היו נשארים בחוץ בביאנלות שהן היו אדוקות סביב חומר, סביב מדיום. גם לפני שאני אכנס ואסייר איתכם בביאנלה, אני רוצה לציין שהיא פרי עבודה משותפת של שלושה עוצרים, וכל אחד היה אחראי על טריטוריה, אם תרצו. ניר ארמט עצר את התערוכה במרכז רוטשילד, בגלריה שהיא 800 מטר מרובע. תומר ספיר, הוא עצר את כל העבודות במרחבי החוץ, וגם את התוכנית של החממות האקדמיות בגלריית המגדל, והדיאלוגים שנערכים בביתנים, ביתני הקבע, כן, של קרמיקה, נחושתן, זכוכית ואדם ועמלו, עצרתי אני. בנוסף לכך, יש כ-20 עבודות שמתארחות הפעם בביאנלה, שבאות מרחבי העולם, ואותם עצר עוצר בינלאומי מאוסטרליה, דוקטור קווין מרי, וגם אני אספר, וככה אני אעצור על כל חטיבה כזאת, ואת התערוכה ליפתה מנהלת הביאנלה לדוקטור דבי הרשמן, שהייתה סמנכ"לית ועוצרת ראשית במוזה, עד פתיחת התערוכה ב-30 למרץ, ו גם העיצוב של התערוכה נעשה על ידי פרופסור חנן דלנגה ויוליה ליפקין. הצבא או הקמה של הביאנל נעשה על ידי סטודיו של עומרי ארצי, והשפה החזותית, הגרפית, הגרפיקה בתערוכה והקטלוג והמיתוג שלה נעשה על ידי סטודיו ליגה של קובי לוי. אז זה כהקדמה. אז מהי מידת האדם? זאת השאלה שאיתה יצאנו לדרך, ובעצם היא שאלה על זמנית, ורלוונטית היום יותר מתמיד, אני חושבת, שהתבססה על ציטוט מפורסם מתוך דיאלוג אפלטוני, בין גדול הסופיסטים, בין פרוטגורס לבין סוקרטס, ובדיאלוג הזה פרוטגורס טוען כי האדם הוא מידת כל הדברים. רק במשפט הזה, שהוא זכה להמון באמת פרשנויות, כן? כי הקביעה הזאת בעצם שללה את קיומם של אמות מידה אובייקטיביות ושל אמת וצדק אבסולוטי שכולם צריכים לדבוק בו, והוא מאפשר, אם תרצו, הוא נותן מקום לריבוי נקודות מבט, ריבוי השקפות שכולם תקפות באותה מידה, גם אם הן עומדות בסתירה אחת לשני. מצאנו שבעולמנו המסוכסך, שבו השיח הציבורי הוא כה מקוטב, ואנשים עם דעות שונות לא מסוגלים לדבר אחד עם השני, או אפילו להתייחס לאותם עובדות,
הדוקטרינה הפרוטגורית מייצגת גישה דיאלקטית, מכילה, שיתופית וסינרגית. הביאנלה לא נוצרה בוואקום בחלל ריק. היצירה משקפת את העולם שלנו, אותנו, את החברה ואת הנסיבות שמתוכה היא נוצרה. ובאמת כשאנחנו יצאנו עם הכל קורה, זה היה זמן רב לפני שנפתחה את הארוחה, ובעצם המון המון עבודות ויוצרים התייחסו, או היצירות שקיבלנו, המוצאות התייחסו לתקופת הקורונה. אז זה אומר שכל פעם הביאנלה שמקבילה את העבודות ליצירות שנוצרו בארבע שנים האחרונות, היא קצת מודדת, כן, היא קצת מודדת את הזמן, את היא מותמת זמן ומקום אם תרצו. הצגתה במוזיאון שמוקדש לתרבות חומרית, מתאינה את היצירה העכשווית בפרספקטיבות שונות שמחוץ לגבולות הזמן. ו עוד כמה משפטים, המושג של הומו פאבר, האדם היוצר, שנטבע במאה השלישית לפני הספירה על ידי מדינאי וסופר, אז התייחס ליכולת האנושית ליצור כלים וחפצים שיסייעו לבני אדם לשלוט על הסביבה שלהם, לשפר את איכות חייהם ולעצב את גורליו ממו ידיהם. האתגרים הגדולים שבפניהם אנחנו עומדים היום, האנושות עומדת היום, מעלים תהיות על תפקידנו בעולם משתנה בקצב מסחרר, ומאלצים אותנו לשקול מחדש את סדרי עדיפות ואת מערכת היחסים שלנו בתוכו, בינינו לבין עצמנו, לבין הטבע. אם תרצו לקבוע מחדש את מידתנו האנושית. הכל בסדר? שמעתי. אוקיי. פשוט על מיוט את מי שדיבר. אז אם תרצו לקבוע מחדש את מידתנו האנושית, על מנת לעצב ברוח ההומו פאבר את עתידנו. ולאדם היוצר, תפקיד מרכזי בכך. אז הביאנלה מציגה כמתן 70 עבודות שמוצגות, כן, בשמונה חללי תצוגה שונים ברחבי המוזיאון, בפנים ובחוצות. והיום אני אנסה לתת לכם את התחושה של המקומות השונים, וגם לדבר קצת על האסטרטגיה והקונספט האוצרותי ועל הרציונל של התערוכה בכל חלל. דקה. זה רציתי, כן, זה האוברביו של המוזיאון, המבנה האליפטי, זה הביתן הזכוכית, ככה שאולי כולם מכירים, כי זה נמצא על קיבה, כן, הרוז כולו בעריכים מזוגגים בצבע כחול, וכאן זה הטל קסילה, כן, ובניין רוטשילד פה, ואנחנו נמצאים בביאנלה גם במרכז אדם פעמלו, כמובן בחוצות אמרתי בגינות, בביתן הזכוכית, בנחושתן, שזה כאן, בגלריית המגדל עם ה... לא רואים את המצגת. לא רואים? כן, כן רואים את המצגת, למה לא רואים? היא כרגע מראה את המפה. כן. מבט מעל. מבט על. ואחרון כאן בקצה זה ביתן הקרמיקה. מי שלא רואה, שתצא ותיכנס שוב. הרגל הענקית של סאשה שיירבר, זה הדבר הראשון שנתקע למבקר כשהוא נכנס למוזיאון, ככה מין דריסת רגל, שהיא מאוד מתאה, הנראות שלה ככה ארכיאולוגית, אבל בעצם היא עשויה מקלקר, חומר זול, תעשייתי, ושם העבודה אוזימנדיאס גם כן משליך אותנו ישירות לפואמה, לסונטה מאוד מפורסמת של שלי בימי ה-19, אוזימנדיאס. אוזימנדיאס זה השם היווני לפרעה רמסס השני,
ובשיר הזה מתואר נוסע מארץ עתיקה, שהוא ראה, כן, את מה שנשאר מהקולוסוס, מהפסל הקולוסלי של של אוזימנדיה, של רמסס, ראש שבור ושני וזוג רגליים קבורים בחול, וזה מה שנשאר, כן, מהפרעה שרצה להיות גדול מאלוהים, וזה קצת מסמל, כן, את ה את הווניטה, כן, את ה את ה איך אני אגיד, את התאווה האנושית, כן, לגדולה ולכוח. אבל אצלנו במוזיאון יש עוד משמעות עם דריסת הרגל הזאת, שבחלל או בסביבה שמקדשת את האותנטי ואת המקורי ואת העתיק, פתאום רגל שהיא בעצם מתחזה, כן? מתחזה להיות עתיקה, אבל היא לא. וככה לחדד לנו את הדרך שאנחנו מעניקים ערך, כן, לדברים, ליצירות, בעבר ובהווה. דקה. כאן אנחנו רואים שלוש עבודות נוספות במרחבי החוץ, שכאמור עצר תומר ספיר. ומה שמאפיין באמת את העבודות במרחבי החוץ, הן יחסית גדולות ממדים, רובם גדולות ממדים, הן בעלות אופי פיסולי, מיצבי או אדריכלי, וברובם גם הן מייצרות סביבות, אם זה סביבה רוחנית או סביבה מחייה. ואנחנו רואים מצד שמאל את העבודה, לא, אני אתחיל בעצם עם האיים הוורודים, כן, של אלון שיקר ורינת יצחק, שבעצם נוצרה בזמן הקורונה, וכתגובה מהריחוק החברתי, אז הם עיצבו איזה פסל אינטראקטיבי, שהוא מזמין את הצופים לשבת יחד ולזמן מפגשים רנדומליים, כן, אקראיים, והצורה של הפסל היא בהשראת הרשתות העצביות, כן, שבעצם לכל עצב יש את התפקיד שלו, אבל כולם פועלות כנטוורק אחד וככה כאורגניזם אחד, וזה בעצם עבודה שהיא מגיעה לסמל באמת את הסינרגיה הזאת ואת האינטראקציה הפיזית האנושית. מצד שמאל אנחנו רואים עבודת אור, מיצב אור של תום לב על גבי המגדל של הצריח של מגדל התצפית, כן, גלריית המגדל, ותום בהשראת התגלויות אלוהיות, כן, מההיסטוריה, כן, התרבותית שלנו, הוא משתמש באור, אור טבעי, אור מלאכותי, במראות סולריות, כדי לייצר איזשהו אפקט, כן, שממחיש או שנותן תחושה של הנשגב בסביבה הקרובה. רואים אותו בעצם מכל מקום, בעיקר בלילה, אבל גם ביום יש המגדל מוקף ממראות רפלקטיביות, מראות סולריות גדולות, אז במשך היום השמש נופל עליהם ועושה את הרפלקציות על המבנה, כן, שגם כן מעצים את האפקט הזה, כן, הצריח הזה, ובלילה יש איזשהו פנס חכם שהוא מאיר את הפנס, את הלוחות הסולריים. והעבודה האחרונה שבשקופית הזאת, ולא אמרתי שהשם היצירה היא אוליפוס מונס, על שם האר געש הגדול במערכת הסולרית שלנו, כן, שנמצא במאדים,
ומהדברים הגדולים הולכים לאיזה מרחב קטן ומדיטטיבי שבעזרת סאונד נובויה ימגוצ'י יצר את הפסל הנהדר הזה שהוא כולו מנרוסטה ומחכה גולם של פרפר שחי באמזונס והציפוי שלו הרפלקטיבי הוא בעצם משמש לו כהשוואה וכהגנה בזמן הרגיש כל כך והפגיע של המטמורפוזה שלו מחרק לפרפר בעצם. והעבודה מזמינה אותן, את המבקר להיכנס לתוכו ואז הוא עטוף בסיבים מרקים, עבודה וירטואוזית עם איזה מושב, הכל מגולף מעץ יפהפה, כאשר יכול לשמוע את הקול העדין של סוג של סיקדה, איך קוראים לה, איגורשי, שהוא הקליט, הוא הקליט את קולו ביפן, וזה בעצם את הקול הזה הוא משמיע בעונה מסוימת בסוף הקיץ ולפני הסתיו ורק לפני השחר או אחרי השקיעה. אז ככה הוא קורא לעבודה התגלמות והוא בעצם מזמין אותנו לאיזה מטמורפוזה רוחנית אם תרצו. במהלך הביאנלה אנחנו הערכנו את שלוש חממות אקדמיות. הראשונה, אם אני מצביעה אתם רואים? התואר שני של המחלקה לעיצוב תעשייתי של בצלאל, הם היו הראשונים, כאילו כל חממה בערך היא הייתה חודשיים ככה ערכה, וגם הדימוי למעלה ימינה. החממה השנייה הייתה של עיצוב אופנה של שנקר, והשלישית שהייתה של הסדנה הקרמית עיצוב תעשייתי של המכון הטכנולוגי חולון. ובעצם כל החממות האלה היו שילובים של תצוגה קבועה ושל דמונסטרציה, של תצוגה חיה שבאו הסטודנטים ועבדו מול הקהל בימים מסוימים. וככה דרך החממות האלה אנחנו יכולים וגם הקהל לראות קצת את אופן החשיבה, אופן העבודה מחקר, כן, שמאחורי הקלעים לעיצוב שמבקש לתת פתרונות, כן, לכל מיני בעיות, בעיות אקולוגיות, אבל גם בעיות חברתיות וכלכליות. אז זה חוזר גם כן על התפקיד של אדם היוצר שפתחתי את דבריי קודם. ניר ארמט, שעצר את ה... קוביה לבנה היחידה שיש בתערוכה הזאת, זה אולם רוטשילד, רחב הידיים, ושם בעצם הוא חילק את החלל לארבע מדורים נושאיים, תמטיים, שאני ככה, אתם רואים בשקופית הזאת את הכותרות, כן? שכשנכנסים לחלל, נכנסים לפרק של השפה והעלילה, ואחר כך אפשר לפנות או לגוף או לזמן ומקום וגם לפולחן, וזה במכוון. גם העיצוב נרתם לאיזה קונספט שאולי ברוח הדיאלקטית של התערוכה, אין אדריכלות קבועה, אין קירות, אלא יש מעין רשתות עדינות שניתן לראות מאחוריהם, כן, את ההצללה של הפרק הבא. וכל העבודות, זאת אומרת, כל פרק גם כן יש לו, הוא המשך אולי, ויש לו ממשקים, ואחד משלים את השני, וגם העבודות הן מעין נקודות באיזה מרחב רב שכבתי, ככה
רצה ניר ככה ביקש, כן, להתייחס לנושא, ואני אמשיך עם כמה דוגמאות כדי להמחיש את העניין, שלמשל העבודות של ניגום, עבודות מתוך גוף עבודות שנוצר בקורונה על ידי אמיר נווה בשם עידן העבד, הם לא רק חולקות באולם רוטשילד שתי טריטוריות, כן, תמטיות אם תרצו, זאת אומרת יש את העבד ללא אדון שהוא נמצא בפרק הגוף, ויש את המרכבות האלים כאילו ממשיך כאילו בפרק של הפולחן, וכאן העוצר, ניר, הוא חיבר שתי עבודות נפרדות לידי דיפתיך, וזה עובד נהדר, וככה יש משהו שנושא את המטאפורה, כן, של את הכוח המטאפורי של היצירה, שהיא גם אותה דמות גולמית, כן, שמגלמת את העבד ללא אדון, אם תרצו, נמצאת בעוד חלל בתערוכה בביתן הקרמיקה, ושם הפסל מצד ימין הוא הסטנלי מתעורר, ורואים איזשהו יצור בראשיתי, כן, ערום עם טקסטורה, כן, עם מאוד מאוד גולמי ובשרני אולי, עדיין ככה נותן את התחושה הזאת, ושם הוא מגלם אנושות פסיבית אולי, אנושות רדומה, שהיא קמה מיקיצה, כן? והיא נמצאת, כן, היא מוקפת בשרידים מתקופות קדומות. אז באמת כל הקשר, כל קונטקסט, מתאים שונה גם את העבודה. דקה. עכשיו למה... וואו, למה אני לא יכולה להתקדם? אוקיי, אז את אחת המבנים של שירה גפסטיין, היא מוצגת בפרק של זמן ומקום, והיא עבודה איקונית ממש, שמעדדת את המציאות שלנו המקומית. שירה יצרה דגמים של מבנים איקונים תל אביביים, אם זה בית המשפט ברחוב שאול המלך, ואם זה הבית כנסת הגדול ברחוב אלנבי ומוזיאון תל אביב והשעון ביפו, הם לקודים אחד בתוך השני במין גוש, כן, קונגלומרט כזה כאוטי שתלוי מהתקרה, ואלמנט הקריסה, כן, הוא נמצא שם, כן, יש מין חוטים דקיקים שמחזיקות מהתקרה, והוא יוצר באמת את ה... הוא מייצג את הקריסה הצפויה, כן, שמסמל אולי את המצב, כן, של החברה הישראלית, והתנגשות בין המוסדות השונים שעיצבו את ההיסטוריה בת 75 שנה שלנו. הדיאלוגים הם בעצם הפרק שנמצא ומתחלק גם כן בארבע ביטני קבע שהזכרתי לכם, ובתוכם משולבות גם כן כ-20 עבודות של האומנים מחו"ל. אז ככה בשקופית הזאת מצד שמאל למעלה ביטן הקרמיקה, החצר של ביטן הקרמיקה, למעלה במרכז הנחושתן, למטה במרכז ביטן הזכוכית וגם ימינה, וגם מצד ימין למעלה הבית הישראלי, שזה עוד, כן, עוד תחנה בתוך ביטן הקרמיקה. ו בעצם הדיאלוגים האלה, אם תרצו, ההתערבויות האלה, הם פרקטיקה אוצרותית לא חדשה, אבל היא באמת מאפשרת והיא מנצלת במידה רבה
את ה את, את ה את הערך המוסף, אם תרצו, שהתערוכה מתרחשת במוזיאון. וזה בעיניי, כן, משהו שונה מליצור את הביאנלה באיזה חלל, חלל ניטרלי, כן, או איזה, אז זה התאים בהתאם את היצירה העכשווית, כן, והחיבור עם תפיסות ארכטיפיות, עם החפצים ההיסטוריים, גם כן נתן, אפשר איזו קריאה מחודשת שלהם, ובחזרה הם התאימו את היצירה העכשווית. אז הזכרתי קודם על אומני החול, שעצר דוקטור קווין מרי, כ-20 אומנים, לא עשיתי תעתיקים, כן, הכל נמצא באנגלית, אבל אתם יכולים לראות, אוי, סליחה, מה עכשיו? קופץ. מחמשת היבשות, באמת, ומה שמאפיין את האומנים המשתתפים, הם כולם צאצאים של תרבויות ילידיות, או לא בקנון המערבי, והם חוזרים, רבים מהם חוזרים לקהילות שלהם, ובשיתוף פעולה גם מאספקט מטעם לשמר מסורות עתיקות, וגם מצד שני לעדכן אותם ולפתח אותם כדי שיענו לצרכים של היום ולהמשיך, כן, לא לאבד. אז ככה למשל התלבושת הזאת זה מסכה של מעצבת אופנה ואומנית רב תחומית ניגרית בינלאומית, בובו אגיסי. ובובו באמת היא מניגריה, אבל התחנכה וחיה גם בפריז וגם בלונדון, והיא חוזרת לאפריקה, והיא רוצה ליצור, כן, יצירות שהבני עמה יהיו שותפים לזה, וגם כדי לחדד לכל התפיסה המוזיאלית קולוניאליסטית שמסכות מסוג מסוים, או כל מיני פריטים אתנוגרפיים הוצאו מהקונטקסט, מהסביבה הטבעית שלהם, והוכלסו, הכלסו את כל המוזיאונים ברחבי העולם, הם לא בעצם משקפים את מה שהם הם באמת. אז אומנם היא מתבססת על מסורת של רוחות, כן, רוחות מטיבים, כן, לעולם, אבל היא משתמשת בחומרים מודרניים גם כן כאמירה להראות שאוקיי, המסורת היא עתיקת יומין, היא ממשיכה לחיות והיא יכולה לשרוד גם כן את ההשתלטות של המודרניזציה. ואז היא משתמשת בעטיפות של ממתקים ורקמות בפלסטיק. אז עוד אמן שהוא באמת כוכב בינלאומי זה אנדילה דיאלבני, שהוא אמן דרום אפריקאי, ואנדילה גדל כאשר בילדותו עבד בחקלאות ובמרעה עם הבקר של אביו, ובעצם התגלה ככישרון עצום, ככה היה מישהו שאיכשהו ראה את הדברים שהוא היה יוצר בקרמיקה, בחמר, והפנה אותו ללכת לאקדמיה, לא ידע מה זה פורטפוליו, לא ידע איך לגשת לזה, והיום הוא כוכב. וכאן הוא משתתף בתערוכה עם סדרה של New Traditions, כן, של מסורות חדשות. הוא יצר סדרת, בעצם השרפרפים האלה הם חלק מסדרה שהוא יצר של 18 שרפרפים, ו שנה שעברה הוא הציג אותם בגלריה פרידמן בנדה לעיצוב בניו יורק וגם במטרופוליטן. אז השרפרפים הקרמיים, מטרקוטה, הכבדים, הנמוכים, קרוב לאדמה, זה לא מקרה. ודווקא הלוחות שאתם רואים לצידם הוא יצר במיוחד עבור הביאנלה. הם כולם נושאים פיקטוגרמות שאנדילה יצר בעצמו כדי לתקשר, כדי להפיץ מונחי יסוד וערכים
של העם של של קבוצת הקוזה, כן, מאיפה שהוא בא, שאין להם שפה כתובה, יש שפה ורבלית, אבל לא כתובה, ואז הוא המציא כ-200 פיקטוגרמות שמייצגים, כן, כפי שאמרתי, ככה קצת אנחנו יכולים לראות בלוח הראשון את הפיקטוגרם שמוקדש לזמן, פיקטוגרם שמוקדש לעובד האדמה, ופיקטוגרם שהוקדש לבעלי חיים המבויתים. ואתם רואים אותו גם מצד שמאל, איך הוא יושב. היו נוהגים, כן, האבות הקהילה, לשבת על המושבים האלה ולהתקשר עם אבות הקדומים ולהתייעץ, כן, איך לנהוג בחיים. והנה דוגמה של התערבות יותר אדוקה, שבאמת הצלמיות, כן, הרקדניות תה של בוגי נעים מפורסלן, הם השתלטו על ויטרינה במוצגים חפצים ארכיאולוגיים בעלי חשיבות עליונה, כן, שנתגלו בתל קסילה בשטח המוזיאון, אבל ככה הזיקה היא כמעט מתבקשת או ליטרלית אפילו הייתם אומרים, אבל יש את כאן הרוקדים פה מצד ימין, כן, שכאן ייחודי מאוד גם נמצא במקדש הפלישתי בתל קסילה, וכך ראיתי איזשהו חיבור באיזה שפה עתיקת יומין, כן, כאן הרוקדים מתאר טקס פולחני, כן, שכולל מחול, אז דרך שפה שנטועה בגוף וברוח, כן, בנפש האדם, אז וגם עוד משהו שמבחינת במיוחד בביתן הקרמיקה הוא מאוד מונוכרומטי, אז הכל הופך גם מעין קנבס, וכל הדגשה כזאת היא כן מקבלת איזושהי אנפסיס, כן, איזשהו דגש. ולמשל זה, אני לא מראה לכם בתוך הוויטרינה, זאת עבודת וידאו של דניאלה שריה, שהיא צורפת בעצם, וכאן דניאלה היא עשתה, התבססה על דימוי ועל סמליות של הלב, שגם בתרבויות רבות בעולם העתיק ייחשו, זאת אומרת במצרים העתיקה, שליד יש את, תראו, יש את הדימוי הזה של הלב הנשרף, וליד כל מיני סטילס מתוך הוידאו של דימויים שונים שהיא יצרה ללב, ככה שבזיקה לביטויים או לסנסציות, כן, ורגשות שאנחנו מייחסים ללב, ואז היא בוחנת אולי את הקשר של הגוף הפיזי לבין המצב הרגשי שלנו. וכל זה קורה לצד האמולטים הלב הקטנים, כן, שנמצאים בויטרינה בביתן הזכוכית, שבעצם נועדו להצמיד אותם לגוף, כן, של הנפטר במצרים העתיקה, כדי להבטיח, כן, את המשך בעולם, את המשך החיים בעולם הבא, מאחר והלב נחשב כמרכז התבונה, החוכמה, הזיכרון, ולא רק של רגש. ועוד התערבות מעניינת ושנונה, זה בעצם עבודה מ-2020 של רות ספיר, שהיא קוראת לזה 6,000 שנות אומנות בארץ ישראל מתחילות איתי. ובעצם היא מנפישה חפצים ארכיאולוגיים שמופיעים בדפי הקרח האיקוני הזה שערך אביון ופרופסור ידין, ארכיאולוגים דגולים, והסאבטקסט אבל של העבודה היא בעצם לדבר על פוליטיקה מגדרית, כשהיא מנפישה אותה, את
החפצים הפיגורטיביים כולם, החל מהצלמית אלת או אל הפריון, או הקוס דמוי אריה מפורסם מתל קשילה, או ארונות אנתרופואידים שנמצאו בדיר אל בלח. אז המחוות והצלילים והקולות פוגעניות, כן, של הטרדות מיניות למיניהם, מתיקות, אם תרצו, או מתיקות את עבודה לסוגיות עכשוויות, אבל גם כן היא בוחנת את ההתנהגויות האלה ואת הדפוסים החברתיים לאורך ההיסטוריה. עוד עבודה שהיא נעשתה ככה בזיקה, אם תרצו, לעבודה שנמצאת באוסף של ביתן הקרמיקה, וזה מערכת קפה מפורסלן, בסגנון סבר, לא משנה, מימי ה-19, שמראה סצנה אידילית של זוג. אנחנו יודעים על כל הסצנות ג'אנר האלה, שהם משקפים המון מהרוח התקופה, מהערכים, המוסר, כן, התפיסות, את המשפחה, את הזוגיות, את החיזור. והיא יוצרת, גליה ארמלנד, זוג שמתיקה אותו למציאות הישראלית, כי הוחלפו, כן, הלבוש שלהם בלבוש של נוער הגבעות, שהוא נשען, הוא יושב על עץ זית קרות, ולידם הכלב הכנעני, שהוא סמל, כן, הכלב הישראלי. ועוד פעם, מה סנות לכאורה תמימות או אידיליות יכולות להכיל, כן, מבחינת נרטיבים ששנויים במחלוקת. גם בביתן הזכוכית, איזו התערבות מאוד שנונה. יש סטודיו רדי, שזה נעמה שטיינבוק ועידן פרידמן, שיצא קול קורא, ביקשו לבוא כמה פעמים, לסייר במוזיאון, להבין קצת יותר, ואז הגיעו עם הצעה שאספו בעצם מאות כדורי טניס שהסתננו מהמגרשי טניס הסמוכים למוזיאון, ברחבי המוזיאון, באזור התל, בכל המוזיאון, בדרגות שונות של בליה או של התקלות, כן? והם אומרים, אוקיי, מה כל המוזיאון הזה? בסך הכל זה מוזיאון לתרבות חומרית, זה חפצים שימושיים, פונקציונליים, ששימשו את אנשים בחיי היומיום שלהם, ואנחנו בפרספקטיבת הזמן מעלים אותם על כן והופכים לפריטים יקרי ערך, מוזיאליים. אז הם לוקחים את הכדורים, כן, בוחרים אותם ככה בכבידה, שידגימו את הדרגות השונות של הבליה, לצד גם כן כלי זכוכית, שגם כן, אתם רואים את הפטינה יפה, או את הצמידה שנצמדה, או מלפים איזה ויטרינה, כן, שהיא ממש כמו טפיל כזה, תופסת את הויטרינה, ובעצם שואלים שאלות על הדרכים שאנחנו מייחסים ערך, לעבודות היסטוריות ולפריטים ארכיאולוגיים, וגם איך מדרגים את זה ועושים את הבחנה בין תרבות גבוהה ונמוכה. בכל חלל, מעבר, זאת אומרת, היה קודם כל את הנושא של מהי מידת האדם, את השאלה שבעצם כל היוצרים נקראו, כן, להגיב בצורה כזו או אחרת, אבל בעצם מצאתי לנכון לתת עוד איזה מעטפת רעיונית, ולא להשאיר את כל ביתן עם השם שמגדיר את החומר שלא אהבו מוקדש. אז ביתן הקרמיקה, הכותרת הרעיונית שהוא קיבל זה הבריאה, באופן טבעי הזיקה, כן, בין אדם ואדמה, שכל כך בא לידי ביטוי גם במיתוסים קדומים וכל מיני תרבויות,
שאדם נברא, ובטח בשפה העברית זה בא לידי ביטוי, אדם אדמה, אבל לא רק. ועבודתו של אבנר זינגר, הוא מכנה את עבודה מידות הזמן, אבל הצגתה על גבי אובני קדרים משוחזרים ממצרים העתיקה, נותנת עוד רובד פרשני לעבודה. אז מה שאנחנו רואים, את הליבה התמתית, כן, של כלי חרס, והקליפה החיצונית זה כמו קליפת ביצה שמתבקעת, ועליה חתוכות צורות סכמטיות, כן, צלליות של אנשים שמרחפים במרחב, השבר הזה בעצם לרוחו גילם את הניתוק שלנו מהטבע ומהמחזוריים, כן, המחזוריים של הטבע. אבל כאן באמת לא יכולתי, כן, קצת הזכיר לי את הביצה הקוסמית, וקצת ככה את העניין הזה של האגדה, או את המיתוס של חנום, האל המצרי, הקדר הגדול, שיצר את האנשים הראשונים על גבי אובניים, הפיח בהם חיים, את רוח החיים כה, ולאחר מכן הכניס אותם לרחם אימם. אז אתם רואים איך הדברים יכולים, כן, אולי בסטודיו להגיד דבר אחד, נכנסים למוזיאון, לכותלי המוזיאון, ובקונטקסט שהם נכנסים יכולים לקבל עוד זוויות ועוד פרשנויות. ובתוך הזירה הזאת הקונטקסטואלית של הקרמיקה, באמת המיכל הקרמי זוכה להתייחסות רבה, ופה אני מראה לכם ארבע דוגמאות של עבודות שלוקחות את הדימוי, כן, של המיכל, אבל מטפלים או מדגישים או תוקפים נושא אחר כל פעם. בסדר, אני לא אזכיר כל, לא יודעת איך עם הזמן שלי. עוד עבודה שהיא הייתה מאוד סימבולית עבורי, כן, במרחב הזה, בחלל של הקרמיקה, זה עבודה מאוד סובטילית, כן, התערבות מאוד עדינה של תמר אור, שזה מעין מיצב אובייקט ואור וצל, ואנחנו מכירים את טקס שקילת הלב במצרים העתיקה, שבו נחרט את גורלו של הנפטר עם הלב שלו נטולה מחטאים, כן, הוא יזכה לחיים לעולם הבא, ואם לא, כן, כן, שוקלים את זה כנגד הנוצה, כן, של אלת הצדק, ואם ליבו מלאה חטאים, אז המפלצת, כן, הזוללת הנשמות, היא תבלע אותו. ותמר אור מביימת טקס משלה, טקס שקילת הלב, כשאתם רואים משהו מאוד לואו-טקי, כן, שמעין זוג כפות, היא הלחימה כפות רגילות, והיא יצרה מעין מוזניים, אבל היא תכננה את זה כך שלעולם לא תהיה הכרעה. וזה בעצם כקומנטר, אם תרצו, לחיים שלנו היום, שההבחנה בין צודק ולא צודק, וטוב ורע, אמת או שקר, כן, היא כל כך קשה, היא בלתי אפשרית כמעט. כן, סליחה, ולא אמרתי שהכל זה מתרחש לצד הארונות האנתרופואידים, כן, שמוצגים בביתן. ברוח זאת, או העיסוק הזה, כן, עם המשך וגורל הנשמות בעידן שאנחנו יכולים לשמר חלקי גוף שלנו, כן, אחרי שאנחנו מתים. אז דבורה מורג בעצם מהנדסת איזו מכונה לשימור הנשמות, אבל בצורה ביקורתית, עד איפה יכולה הטכנולוגיה, כן, להשתלט כמעט על הזהות שלנו, ועד כמה אנחנו יכולים
באמת לשלוט על זה, כן, ולהגביל את זה. וגם כן המכונה שלה מאוד לואו-טקית, ככה אתם רואים את התלויות מהתקרה, מעין פירות מיובשים, אלו הנשמות, כן, והיא משתמשת בבקבוקים של רוקחים ואת הבקבוק הרלמייר, וככה פס יצור של שימור נשמות. הנחושתן הוא מטען שמוקדש לסיפורם של מכרות של תמנה בני 7,000 שנה, כן, בערבה. וכאן נתתי את השם מרחם, בדומה לרוח, הנה אני רואה שהכותרת חסרה. ברוחם של הקדמונים, מעמקי אדמה, הם הושבו לרחם שמניב את כל את כל המתכות חיוניות כל כך לקדמה וכן ולחיים של האדם. לא לשכוח שבאמת כל תקופה היסטורית או פרה-היסטורית אופיינה לפי החומר העיקרי שממנו עשו כלים וכלי נשק וכלי עבודה, אם זה תקופת האבן ותקופת הברונזה ותקופת הברזל. אז כאן אנחנו רואים במכרה המשוחזר של תמנה עבודה מותאמת חלל, כן, עבודת וידאו ואנימציה ווידאו מאפינג וסאונד של נאווה ג'וי אוזן, שאנחנו רואים את היצורים הרובוטים האלה שהם נעים ללא ערב, כן, הם עסוקים ככה לא חזור, ואנחנו שומעים כל הזמן מעין פעימות לב או את הסאונד של כלי עבודה במכרה. אבל כל הסאונד הזה נוצר מקולות אנושיים שאיבדה באופן דיגיטלי. אז הדבר הזה עובד בכל כך הרבה, חוץ מלהחיות באמת את התצוגה, כן, הקבע, היא גם כן משיכה באמת לכל הנושא הזה של גזילה ודילול למשאבי כדור הארץ, כן, על ידינו, ושבעצם את התוצאות אנחנו מתחילים וחווים היום ומנסים להיות יותר מודעים לכך. ועוד עבודה איקונית בחלל הזה, זה של משה טרקה, מתוך סדרה שהוא קורא חשוכים, ובעצם היא עבודה, הייתי אומרת, אוטוביוגרפית, שבו הוא עוסק במסע האישי והקולקטיבי מאתיופיה לארץ ישראל. משה, גם תהליך עבודה, יש משהו פרפורמטיבי ומשהו שבאמת מדבר את את ההוויה הזאת, כאשר הוא תומן בתוך גוש של גבס לבן, דמויות מפלסטיק זול שחורות, שהוא הדפיס בהדפסה תלת מימדית, הוא תומן אותם בתוכם, ואחר כך בעבודת קריאה הוא מתחיל לחשוף אותם, כפי שככה הוא מספר שהוא מגלה, כן, את הוא מגלה ומפתח בו זמנית את הזהות שלו הישראלית כאדם שחור, כיהודי ואדם שחור, ובאמת יש איזה התאמה כאן, כן, של התהליך העבודה והדימוי והסיפור מאחורי זה. החלל השלישי קיבל את השם נשימה, זה הביטן הזכוכית, ובאמת השם הזה ניתן, מבוסס על, בעיקר על טכניקה שיטת הניפוח, שגם כשזה התגלתה לפני כ-2,000 שנה, בעיני הקדמונים זה היה לזה משהו רוחני, כן, להפיח
חיים לחומר אמורפי ודומם, ולהפיח עם הנשימה האנושית, יש משהו, כן, של פעולה אלוהית כמעט, כמעט רוחנית. ובמוטיב הזה של להפיח חיים, יש במרכז, איך שנכנסים לביתן הזכוכית, תלוי מהתקרה, הכדור הענק הזה, הצהוב, שהוא עשוי מסריטי מתנות נוצצים, כן? פלסטיק, סינתטי. אבל בתוך, ככה, מציץ יצור כלאיים, כן? בין איזה יצור בעל כנף, שליאורה קנטרביץ' היא קוראת לו מנחלה של חתול ופרפר, היא קוראת לו פרטול. אבל עוד פעם, בעיני רוחי אני רואה, כן, כמו במיתוסים רבים, כן, יש לנו את הבריאה, כן, של היקום מתוך איזה גוף שמימי שמרחב על פני הכאוס, ובתוכו איזה ייצור בראשיתי, כן, שנוצר מכלום, אקס ניהילו, ממונה לברוא את העולם. אז פרשנויות תרצו ככה, אבל זה מאוד, אני מרגישה שזה בעצם היתרון, כן, שהחללים האלה מעניקים לעבודות, ואנחנו ממשיכים לאולם המרכזי, הרוטונדה, כן, העגולה עם התקרה הגבוהה, ושם מצד על קיר אחד יש את הנשל האנושי שהוא איזה 2.5 מטר של דנה בלום, שהוא עשוי בעצם, אוקיי, החלק הפנימי כדי שיעמוד הוא באמת באיזה גוף שלא רואים אותו, אבל בהדפסת תלת מימד, והיא מלפפת אותו בעלי זהב, חומר אופייני מאוד בעבודתה, אבל עלי זהב שממחזר את עטיפות גם כן של שוקולדים. הנשל האנושי הזה הוא לא שלם, אנחנו יכולים אולי להשלים אותו בדמיון, אבל עוד פעם הדימוי הזה עבורי ככה הזכיר מה שבעצם כל הזוחלים, מה הפעולה הזאת שמנשל את עורם, היא מלווה בכאב והיא קשה מאוד, אבל היא הכרחית כדי לגדול בתוך האור של עצמם. וכך אני מניחה שגם כן באופן מטאפורי, גם כן באספקט, כן, שלנו, כן, העניין הזה שרוצים לגדול, כן, והיצירה, כן, ולגדול מעבר לממדים שלנו, ולמטה יש עבודה שהיא נמצאת ככה בקשר עין, עוד דיוקן, לא אמרתי, זה כאילו דיוקן של דנה בלום ודיוקן של ניצן יולזרי בשם מודע, שהוא יצר אותו מצמר פלדה, וזה מעין יצור ספק מתהווה, ספק מתפוגג, שתי עבודות מרחפות מעל החורבות של העיר המפוחמת של דינה שאין אב, ובעצם זה נמצא כמו איזה משקולת שחורה, אבל שהיא כל כך מדברת את רוח הדברים בתוך החלל המסוים. ויחד עם זה הסימבוליות של שרידים, כן, של חרבות, מצד אחד זה מסמן, כן, זה עדות פיזית של מה שהיה ואינו עוד, אבל גם כן אנחנו יודעים שחורבות הם אבני בנייה של מה שיבוא לאחר מכן, אז גם כן משהו של המעגליות, כן, של ההיסטוריה. אנריאטה, אנחנו רוצים להתכנס לסיום. כמה זמן עבר? כבר שעה. עבר, אוקיי. עברה שעה מעניינת. אז אולי אני ככה עוברת מהר,
כן, ואולי תגידי כמה דברי סיכום, ואנחנו רוצים לסיים. אני מבינה שאין שאלות, או שאם יצוצו שאלות, אז נענה. יש שאלות, אני אשמח. אבל אנחנו רוצים לסיים. אוקיי, אוקיי. אז תגידו לי אם יש שאלות. אני מאוד רציתי, התאבון שלי כנראה יותר גדול ממה שהזמן מאפשר לי, ומה שהמציאות גם. אבל אני רוצה להגיד לכם שבעצם התערוכה הזאת היא כל כך עשירה ופוליפונית ונותנת במה, כן, מעבודות קטנות ממדים שהם, לא יודעת, סנטימטר או פחות מסנטימטר ועד דברים גדולים, אבל מה שחשוב מאוד לראות את הכיוונים, כן, שמסמנים, כן, היצרים בכל התחומים האלה, הרבה שיתופי פעולה בין תחומים, הרבה סינרגיות, פחות, אבל גם מצד אחד יש את היצירה הווירטואוזית, הקרפטית, העמלנות הזאת, או ההתמסרות הטוטלית, כן, ליצירה, לתחום יצירה מסוים, ולצד זה היצירה הקרפטית יכולה להיות כל דבר, יכולה להיות קונספטואלית, יכולה להיות פוליטית, חברתית, יכולה להיות ספקטקולרית ויכולה להיות אינטימית. אז כל הדברים האלה, באמת, יש גם את הקטלוג שאני שמחה, בסדר, שיכולים ככה להשלים אולי את המידע, ואני מודה לכם מאוד. נועה, יש לך שאלות שם? לא, אני רק אומר ואגיד, שהיינו אמורים לקבל 15% על הקטלוג, אז אם יש חברי איגוד שמעוניינים לרכוש את הקטלוג, תרשמו לנו מייל, נרכז את כל הבקשות וננסה לראות איך אנחנו כן מקבלים את ההטבה הזאת על הקטלוג עצמו. וכמובן שכשהמוזיאון ייפתח, אז אתם מוזמנות ומוזמנים להגיע לתערוכה וליהנות ממנה ומיופייה במציאות. רגע, התערוכה ננעלת, נכון? מתי נראה אותה? אני אגיד לכם, דווקא אני שמחה שהספקתי את רוג'ית ואת החוץ, כי אנחנו מורידים את התערוכה בשלבים. אז עכשיו מורידים, נגיד בימים אלה, את רוטשילד ואת בהדרגה כמה ממצבי החוץ, אבל בביטנים זה עוד יישאר. אז בוא נראה, בוא נקווה. אז וגם סליחה, בשקופית הראשונה, אבל אם תפתחו באתר המוזיאון, יש גם בלוג של הביאנלה עם מלא כתבות ודברים שאולי מעניין להסתכל ולבקר. תודה רבה, אנריאטה, זה היה מרתק. תודה רבה. ותודה לכל מי שהצטרף. אנחנו באמת נייחל לימים יותר טובים, היום במיוחד זה יום מאוד מאוד קשה, ונמשיך לעדכן אתכם במפגשים נוספים שאנחנו נעשה אותם בהמשך. אז תודה לנועה, תודה נועה. בשמחה. אנריאטה, תודה רבה על הזמן ועל המצגת המאוד מושקעת שהכנת במיוחד עבורנו, והיה ממש מרתק. תודה רבה רבה. וגם תודה, תמסרי לאמיר, שהוא מאוד עזר. אמיר פה, הוא בא. אז אמיר, תודה רבה לך. אהבה, באהבה. תודה רבה, זה היה ממש... תודה רבה. איזה עבודה רצינית, אנריאטה. איזה עבודה רצינית. טוב שזכינו לקראת הסיום. זאת הייתה מטרה. לידה גם, אבל זה כיף. אנריאטה, זה...